תמיד שמש שלישי. היינו ושלישים שם. השתענו. ושום גישים בשנה. עוד אפשוט בשם. אדם יאהב. יאהב. צ'וצ'ש. ניש. פאק ניש. ניש. שם שוט בשם. שום דם סיבה שקורת. נית שני שישים, היינו ושישים שם, שתנו, ואינו שיבה שקורים, עודר שתבשה, אדם דוח, דוח, צ'וצ'ש, יישו. יאה, I'm going to go.